שלום חבר'ה, מי מכם שעוקב אחרינו בטח שם לב שבזמן האחרון היינו קצת מסתורים וכל הזמן אמרנו שיש כל מיני פרויקטים שאנחנו עובדים עליהם שאנחנו לא יכולים לספר לכם עליהם, אז נחשו מה? אפשר לספר על אחד מהם. על אחד מהם, כן. הערוץ הרשמי של פלייסטיישן ישראל עלה ליוטיוב, אנחנו חלק בלתי נפרד ממנו ומהתכנים שלו, ואנחנו נורא נורא רוצים להזמין אתכם הגיימרים והגיימריות בכל הגילאים למעשה לעשות סאב לערוץ ולהירשם. יהיו בו בעצם הכל מהכל, קודם כל הטריילרים הכי חמים שמגיעים אלינו ישר ברגע שהם עולים, סיקורים, גיימפלייז, כתבות, תוכן מקורי, המון פלייסטיישן, VR, בקיצור כיף חיים ותכנים שלא תוכלו למצוא בשום מקום אחר חוץ מערוץ הפלייסטיישן עצמו. כמובן שבערוץ שלנו ימשיכו לעלות תכנים על פלייסטיישן, וכמובן על הקולגה וכל הקולגות האחרות. זה לא סותר אחד את השני, אבל אנחנו נורא נורא שמחים על הבשורה הזו. האמת שזו בשורה משמחת בכללי, בלי קשר, כן, בכללי. שיש ערוץ רשמי לפלייסטיישן ישראל, כן. ועוד תוכן גיימינג ועוד תוכן גיימינג זה תמיד טוב. אז הערוץ כבר מלא בטריילרים ולא מעט סרטונים, כולל כתבה שעשינו מסיבת בלייזר לפני כמה ימים, וגם עשינו לה טיזר בבלוג שלנו, שבה הרבה מאוד אנשים נשים את הפלייסטיישן VR, ואנחנו נתמקד הרבה גם בפלייסטיישן VR בימים הקרובים, גם בערוץ מגיע. שלנו, אבל המון המון יוטיוברים משחקו בפלייסטיישן VR, גם בערוץ הרשמי של פלייסטיישן ישראל. אז קדימה, למה אתם מחכים? התיאור. הקישור נמצא בתיאור הסרטון. למטה. נתראה שם. ביי ביי. ביי ביי.